ליאנה היא ברווזה באמת מאוד מוכשרת. כשהייתה עוד קטנה היא רצתה להיות זמרת, היא באה אליי בשביל להתייעץ, ואני הורדתי אותה מהעץ. ואז במשך תקופה ארוכה בכל מיני עניינים היא עסקה. לימים שוב נפגשנו והתוכנית התחלפה. היא החליטה להיות שחיינית אלופה. על כל הסיפור אין כל צורך לחזור, איך נפגשנו, איך שוחחנו, איך עזרתי לה לבחור. יום יום היא מתאמנת בבריכה. יורם מסביר והיא שוחה ושוחה, ותאמינו לי זה ממש לא יאומן. היא שוחה כל כך מהר שחבל על הזמן. וליאנה אומרת שכשיש תוצאות, אז כל העולם צריך לדעת ולראות. בעיר בייג'ין, בארץ סין, יש אולימפיאדה, כך היא שמעה. אז לשם בדיוק היא מתכננת נסיעה. שם אתמודד מול שחיינים מהעולם. אני אראה להם מה זה, אני אראה לכולם. ליאנה, שכל חייה במשק להתברבר בדרכים, ממש אין לה חשק. היא מבקשת ממני עזרה בניווט, שלא תגיע לגדרה בטעות. אני כמובן עוזר לה בשמחה ומוסיף גם סחטן ושיהיה בהצלחה. מתרגשת מגיעה אל העיר הרומה, מתנגנדת מגיעה אל דוכן ההרשמה, היא עומדת שם בתור עם בחירי הספורטאים, והיא מאוד שמחה שמסביב כולם רואים. אתם לא מאמינים על יד מי היא עמדה. גל פרידמן השייט שכבר היה לאגדה. הוא אמר לה, שלום, תאמינו או לא. כבוד גדול בשבילה, אבל גם בשבילו. אחרי אריק זאבי, כשמגיע תורה, הפקידה אל האיש שאחריה מדברת. זהו ספורטאי שהיא בכלל לא מכירה. סליחה, עכשיו תורי, בנחישות היא אומרת. מצטערת, אומרת הפקידה במבוכה, לא ראיתי אותך, את קצת נמוכה. ליאנה לוקחת תנופה מתאימה, ובקפיצה ממש מדהימה, היא על הדוכן, במרכזו של השולחן, ניצבת מול פקידת ההרשמה. את ברווזה? מופתעת הפקידה. יש לך באמת הבחנה מאוד חדה, אומרת ליאנה וקד על הקידה. ומדוע הגעת לכאן ונחתת אצלי על השולחן? תשאלי את יורם, הוא יגיד בכל רם. ליאנה בלי ספק שחיינית נפלאה, ועכשיו באתי להירשם לאולימפיאדה הבאה. אני באמת מאוד מצטערת. הפקידה בנימוס משיבה ואומרת, הוועד החליט באולימפיאדה הזאת לא השתתפו ספורטאיות ברווזות. הוועד הודיע בשלב די מוקדם שהפעם יירשמו רק ספורטאים בני אדם. עיניה של ליאנה מתמלאות בדמעות. לשחות באולימפיאדה נראה לי מתאים. למה הם לא מעבירים לי הודעות? לפחות ראו אותי בתור עם כל הספורטאים. לא יכולתי לתת לה שום עזרה ממשית, אבל אולי קצת עזרתי לה בתמיכה נפשית. היא חוזרת אל המשק, מתאוששת במהירות, בראשה כבר מתבשל רעיון על תחרות. בתחרות הריקודים ההצלחה הייתה רבה, תחרויות לספורטאים יהיו השלב הבא. בין כולם היא מתרוצצת ובידה רשימה. על כל אחד במשק מטילה היא משימה. הכל חייב להיות מתוכנן ומאורגן, כי אחרת כל העסק ייגמר בבלגן. בעיתון המשק היא פרסמה כבר מודעה, תחרויות המשקיאדה בשבת הבאה. ואלה שלא קיבלו אותי לאולימפיאדה, עכשיו הם ישכחו מהמשקיאדה. המשק כולו נרגש ונלהב. כולם מסביב מתאמנים במרץ רב. רצים, קופצים, מטילים ביצים, מטפסים על עצים, אפרוחים מצייצים וסתם מתרוצצים, פותרים חידונים, שואלים ועונים חזק יותר, גבוה ומהר, ואם זה אפשרי, אפילו עוד יותר.
ליאנה שולחת הזמנות לכל הנבחרות השכנות. מגן גורו בניר דוד המנהל הסכים לבוא עם כמה קנגורו לקפוץ בתוך שקים. אם עניין ההבטחה יסתדר, תבוא משלחת קרוקודילים ממרחצאות חמת גדר. ואם שרה החופשה תחזור מהחופשה, אז היא ומוניקה ודאי יגישו בקשה לקיים ביניהם תחרות, ממש משהו מהסרטים, אבל זה עוד לא בטוח ואין לנו פרטים. מגן האם שבחיפה תבוא משלחת ענפה. הלמות ישתתפו בחידון, הדורבנים יטילו כידון, הם צוות מיומן שחבל על הזמן. קבוצה מעולה של טובי השואלים ינסו להביס את שואלי הסוללים. סימבה האריה הוא בגן תושב חדש, ולא יהיה תפקיד שתפור עליו ממש. הוא מוזמן להיות השופט הראשי. ליאנה דיברה איתו באופן אישי. שני פילים יגיעו מהספארי ברמת גן. הם עתידים לגרום לנו לא מעט בלגן. כנראה שיחד איתם יגיע גם היפופוטם. הוא כלל לא אמור להשתתף בתחרות, הוא מצטרף רק בגלל יחסי חברות. בקבוצת שומרי משקל נוצרה ההיכרות. ההכנות הולכות ונשלמות. עוד ועוד נבחרות נרשמות. מלח הארץ של משק החי, וליאנה מגשימה חלומות. יום שישי סוף סוף מגיע. כל המשלחות מתחילות להופיע. מאפיקים עם מוישלה באים הזאבים. ממשמר העמק עם יאיר מגיעים הכלבים. מקיבוץ הסוללים באים השואלים. שני הפילים מגיעים מרמת גן. בגללם עוד יהיה לנו לא מעט בלגן. ולא לשכוח שאיתם בא גם ההיפופוטם. התוכים והקופים כבר הגיעו מיודפת, ואיתם גם קוף אורח שהגיע מצרפת. הוא ראה באינטרנט והגיע במיוחד. מחמת גדר הם ביקשו להודיע שהמשלחת שלהם כנראה לא תגיע. שרה הנחשה לא חזרה מהחופשה. הם לא מצאו פתרון לסידורי ההבטחה. ומכיוון שמדובר בתנינים, הם לא רוצים לקחת סיכונים. הם שולחים לכולם ברכה, וכמובן איחולי הצלחה. וליאנה בסתר ליבה די שמחה. קצת פחות דאגות, היא נושמת לרווחה. מפינת הליטוף בעין חרוד ייחוד, הארנבות והארנבים הגיעו לחוד. הם התחלקו לקבוצות כשינתן הסימן, אף לא רגע אחד לפני הזמן. ליאנה מתרוצצת בין כל הספורטאים, אומרת שלום וברוכים הבאים, ליבה עולה על גדותיו משמחה, והיא מאחלת לכולם הנאה והצלחה. אחרי הצהריים גם אני קופץ לשטח, ורואה איך מסביב כולם בשיא המתח. בעיניה של ליאנה יש מבט מאושר. לפעמים חלומות מתגשמים, אני שר. ומה שיקרה מחר בשבת, על כך נספר בפרק הבא. אבל שלא יהיו לכם טעויות, זה הולך להיות מפתיע מאוד.